ערב טוב, מהדורה מוקדמת ליום רביעי. אנחנו כאן עד שבע עם כל ענייני היום. קודם פותחים עם עדכוני הבריאות. קבינט הקורונה החליט להחזיר החל ממחר בצורה מדורגת את מוסדות החינוך בגיל הרך והכיתות הנמוכות בערים הירוקות והצהובות. מצטרף אלינו עכשיו רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב ליטל. כן, אז בוא תסביר לנו איך תראה ממחר החזרה ללימודים בשביל כל ההורים המודאגים שם בבית. כן, היא חזרה מדורגת מאוד וחלקית מאוד. בסך הכל גנים, ילדי כיתות א' עד ד', י' א' י' ב', חוזרים בערים ורשויות ירוקות וצהובות, וגם באותן רשויות כתומות ש... התחלואה בהם לא מהגבוהות בתחום הכתום וגם הם מאוד מחוסנים. על פי הערכות אלה בסך הכל כ-30% מהתלמידים בישראל, סדר גודל, אלה הערכות ראשונות, וזה צעד ראשון זהיר, אם תרצי ליטל, בחזרה ביציאה מהסגר. כן, כשאתה אומר צעד ראשון, איפה עומד כרגע עומדת כל סוגיית החיסונים של המורים? אנחנו יודעים שרק כ-50% מהם התחסנו, מבחינתם אין בעיה לחזור ללימודים? שאלה גדולה, שאלה טובה, עוד לא ראיתי שום תשובה טובה לשאלה המצוינת הזו, לא ממשרד החינוך ולא ממשרד הבריאות. אין היום שום הנחיה והוראה למורים שלא התחסנו, אין איסור למורים שלא התחסנו לחזור לבתי הספר, מלבד יוזמות מקומיות בשתיים או שלוש מועצות וערים, וכרגע אין לזה שום פתרון, וזו אכן בעיה מאוד מאוד גדולה, גם כלפי המורים עצמם, ההורים, התלמידים, הסגל בבית ספר. כן. זה עוד לא פתור. כן, אני חייבת להודות שלי לא לגמרי ברור איך הדבר הזה יוריד את התחלואה, נכון. אבל ימים יגידו. עניין נוסף איתך, רן, בצל המאבק בקורונה הגישה הבוקר ועדת סל הבריאות את המסקנות שלה באשר לסל התרופות, מתוך 880 תרופות וטכנולוגיות שהוגשו, 117 אושרו. מה אנחנו יודעים על ההמלצות? בהחלט, 117 אושרו לכמה מאות אלפי ישראלים בשורה ארוכה של מחלות, סכרת ולב, סרטן, מחלות ריאה נדירות, מחלות נדירות בילדים ועוד שורה ארוכה של מחלות. מעניין לציין למשל תרופה בעלות של 70 מיליוני שקלים לכ-180 חולים, תרופה יקרה מאוד שנכנסה למחלת ה-CF, זאת מחלת ריאות קטלנית. אני מציין את זה כי המחלה הזו וגם מחלות נוספות שהתרופות שלהן מאוד מאוד יקרות נכנסו לסל, כמו מחלת לב קטלנית, אמרתי ריאה קטלנית, שתיהן נכנסו בנפרד, שתיהן גם החולים שנאבקו כדי להכניס את התרופה הזו, ציינו את הקורונה כסיבה להכניס את התרופה, במובן הזה שהם גם חולים במחלה קשה וגם מועדים לפורענות בקורונה. מעניין, מעניין מאוד. רן רזניק, תודה רבה. תודה. תודה. ערב טוב. עכשיו לעניינים הפוליטיים, הבחירות מתקרבות ובאות, היום הליכוד ומפלגת הציונות הדתית חתמו על הסכם עודפים, על אלה ביטון רוזן כתבנו, יש מי שאהב את זה במערכת הפוליטית ויש מי שפחות. כן, אז כמו שאת אומרת, תמיד בכל הנוגע ודאי להחלטות של מפלגת הליכוד, הם צפויים לקבל ביקורת מכאן ומכאן. חשוב להזכיר שבעבר, כאשר ליברמן חתם הסכם עודפים עם לפיד, אז זה לא כל כך גרר איזשהם תגובות. כאן מדובר באמת בשותפות שהיא מעבר לעניין טכני בלבד. בסופו של דבר, כחלק מהסכם העודפי קולות, נאמר בפירוש שלליכוד יש אינטרס לכך שמפלגת הציונות הדתית תעבור את אחוז החסימה, ומנגד לציונות הדתית יש אינטרס מובהק שנתניהו ירכיב גם את הממשלה הבאה. בסופו של דבר, מה שזה אומר במשפט קצר לצופים שלנו, שאם יש עודפי קולות למנדט הנוסף, אז למעשה זה ילך לאחת המפלגות. אם יש עודף למפלגת הליכוד, זה ייתן מנדט נוסף לציונות הדתית, וכך גם ההפך. כן, כשהביקורות באמת היו משמאל לגבי בן גביר, גם חלק מהביקורות בימין, אבל צריך לומר שבניגוד לבנט, הציונות הדתית לא תשב בממשלת שמאל. נכון מאוד, אז באמת נגעת בנקודה מאוד חשובה. בציונות הדתית אומרים בריש גלי, אנחנו נשב אך ורק בממשלת ימין,
כמו גם ש"ס ויהדות התורה, שאומרות בפה מלא כרגע מי שמוביל את גוש הימין, זה בנימין נתניהו, אנחנו נשב אך ורק בממשלה שהוא יוביל, ולגבי בנט, הוא למעשה יצטרך לבחור בין אחת משתי אופציות. האם להדיח את נתניהו מראשות הממשלה לאחר יותר מעשור, או שמה להיות זה שעל שמו תהיה חתומה הקמת ממשלת החלומות לציבור הימני בישראל. כן, ובינתיים בשמאל, במפלגת העבודה עתרו לוועדת הבחירות בדרישה לפסול את המועמדת הערבייה השנויה במחלוקת בשל עמדותיה הקיצוניות. נכון, נכון, וחשוב לציין שהעתירה עצמה היא ביוזמת כמה מבחירים במפלגת העבודה שכבר רתמו לכך לא מעט מפלגות, את כל המפלגות מהגוש הימני, ומנסים לרתום לכך גם את יש עתיד לעניין, בכדי לפסול את מקום שבע ברשימת מפלגת העבודה, אבתיסאם מראענה, אותה אחת שהתפארה והתגעתה שהיא לא עמדה בצפירה לזכר קורבנות השואה, וכן עוד אמירות שנויות מאוד במחלוקת, ויש אף יגידו קיצוניות מאוד. בסופו של יום אנחנו יכולים להגיד את האמת, גם אם יפסלו אותה, בסופו של דבר בגץ כבר פסל את הפסילה של הרבה יותר אנשים שהתבטאו בצורה חמורה מאשר מראענה. כן, אנחנו באמת נעסוק בעניין הזה בהרחבה כאן עם צוות הפרשנים שלנו, הלל ביטון רוזן, תודה רבה. כוחות צהל ומגב פעלו היום בכפר טורה להריסת שתי הקומות בהן התגורר המחבל שרצח את אסתר הורגן, זיכרונה לברכה. אסתר, אם לשישה מההתנחלות טל מנשה שבצפון השומרון, נרצחה לפני כחודש וחצי ביער ריחן. אנחנו לעניין הבא, נציב קבילות החיילים מפרסם היום את הדוח השנתי שקובע כי השנה לא היו תלונות גזעניות. פרשננו קובי פינקלר מדווח מאחת מסוללות כיפות ברזל שם בדרום, שם מסתבר אין תלונות. קובי. אוקיי, אנחנו ננסה אולי להמשיך לפנות לקובי בהמשך. לעניין הבא, מפגין חרדי נעדף בחוזקה בידי השוטרים, נפל על ראשו ואיבד הכרה. לירן תמרי, כתב משטרה ומשפט ידיעות ירושלים, שלום, ערב טוב. ערב טוב ליטל. כן, אתה מביא את התמונות המטרידות האלו. נכון, זה כבר נפח לסוג של דבר שבשגרה שהבנות החרדים בירושלים מספקות לנו תיעודים מטרידים של אלימות משטרתית. ואם נתייחס לאירוע אתמול, אנחנו בעצם הולכים להפגנת חרדים שהחלה באזור כיכר השבת ומשם יצא בתהלוכה לאזור בר אילן. כוחות יס"מ בעצם התמקמו שם וניסו להדוף עשרות מפגינים שהפרו את הסדר. אני ככה תפסתי בצד המצלמה שוטר יס"מ שבעצם עודף בחוזקה באיזשהו אזור שהוא מגודר בחומה, כפי שניתן לראות. הוא עודף בחוזקה מפגין חרדי כתוצאה מאותה דחיפה. המפגין נופל, נחבל בראשו ובעצם מאבד את הכרתו. שוטרי יס"מ בעצם מרימים אותו, מעבירים אותו מעל החומה, וניתן לראות ממש שאותו מפגין נשמט מידיו של אותו לוחם יס"מ, הוא מאבד את הכרתו, ושוטר יס"מ פשוט ממשיך בשלו בפיזור ההפגנה. אני חושב שמדובר פה אפילו בצו מוסרי שהיה לשוטר הזה לחזור, לשאול מה שלומו של המפגין, לראות מה מצבו, זו לא תמונה שרואים בכל יום, מפגין ככה שרוע שידיו לצדדים, אנחנו, אני ועוד כל המפגינים שם ניסינו באמת לעמוד את מצבו, ובאמצעות מוקד מד"א עשינו מספר פעולות, הוא איבד את הכרתו. אני גם רוצה לציין שלמרות שפנינו כבר משעות הבוקר למשטרה לקבל תגובה על האירוע החמור והחריג הזה, כבר למעלה משבע שעות שעדיין לא קיבלתי התייחסות או תגובה לאירוע הזה. כלומר, עד עכשיו לא היה להם שום דבר לומר לסרטון, כי אנחנו רגילים לפעמים שאתה יודע, משתחררים סרטונים, אנחנו רואים חצי תמונה, לא לגמרי רואים מה היה שם לפני כן, הם עוד לא שחררו תגובה? נכון, הם במשטרה אוהבים ככה להגיד שהתיעוד חלקי, מגמתי וערוך, אבל למרות שכבר פנינו בשעה 11 עדיין לא קיבלתי תגובה. בשולי הדברים אני אדגיש שבמחלקה לחקירת שוטרים רואים את הסרטון הזה, מכירים אותו, ועושים מאמצים להגיע לאותו מפגין, ונפתחה בדיקה באמת לראות האם מדובר פה באיזושהי עבירה פלילית שמצליחה פתיחה רשמית בחקירה, והעניין הזה נמצא בבדיקה. כן, לירן תמרי, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה. משפטו של סגן ניצב ניסו גואטה נפתח הבוקר בבית משפט השלום בראשון לציון. גואטה, נזכיר, תועד תוקף מפגינים במהלך תהלוכה לא חוקית נגד ראש הממשלה. מוטי קסטל, כתבנו המשפטי, סנץ גואטה, כפר בכתב האישום היום. נכון, הבוקר בבית המשפט בראשון לציון נפתח משפטו, למעשה הקראת כתב האישום של סגן ניצב ניסו גואטה.
שנאשם בכך שתקף שני מפגינים שלא כדין. על פי העובדות המתוארות בכתב האישום, מדובר באחת מההפגנות בלפור במוצאי השבת, שעה שהמפגינים צעדו בצורה בלתי חוקית מגשר המיתרים לכיוון מרכז העיר. כשהגיעו לרחוב בצלאל, פנה אחד המפגינים, אביחי גרין, לסגן ניצב גואטה, והלין בפניו על היחס שלו כלפי המפגינים. בתגובה, כך מתואר, ואנחנו גם רואים את זה, עלם ניצב גואטה בפניו של אביחי גרין, בשתי ידיו. לאחר מכן, אחד המפגינים משך את המסכה מפניו של גואטה, הוא החל לדלוק אחריו בשביל לעצור אותו, ותוך כדי עיקה גם צלם עיתונות שליווה את המעצר הזה ללא כל התגרות מצידו. מחוץ לבית המשפט התאספו מפגיני השמאל, קראו קריאות בגנותו של גואטה. גואטה עצמו כפר בהשמות, הוא טען שביחס לנסיבות שהתפתחו שם, האלימות, הוא אמר שהמפגין אביחי גרין נצמד לפרצופו מטווח אפס, הקנית אותו, קינה אותו בכינוי גנאי שונים, אותו ואת השוטרים. הוא אומר, זו הייתה הגנה עצמית, וגם במטרה לשמור על עצמו מפני הקורונה, הוא פעל כפי שפעל. בנסיבות האלה הוא אומר, מדובר לחלוטין בנסיבות מידתיות וסבירות, והוא עודף את הטענות. בית המשפט קבע הוכחות לחודש הבא, ואנחנו כמובן נמשיך ונעדכן בתיק הזה, בהתפתחויות. מוטי קסטל, תודה רבה לך על הדברים. תודה. כאמור, אנחנו רוצים לחזור עכשיו לדיווח של כתבנו הצבאי קובי פינקלר באשר לדוח נציב קבילות החיילים. בואו נשמע. שלום ליטל גם לך. כאשר ברקע מדברים על נושאים של הסדרה סביב רצועת עזה, אנחנו רואים גם את כיפת ברזל, לוחמי כיפת ברזל. אף אחד מהם מסתבר לא הגיש תלונה. וכאשר אנחנו מתבוננים בצהריים על דוח נציב קבילות חיילים לשנת 2020, מסתבר ש-5,706 תלונות היו השנה, זאת עלייה במספר התלונות, אבל העלייה המשמעותית היא באופן שבו הן מוגשות. בדרך כלל זה היה מוגש בצורה של שם, תפקיד, מפקדה, הפעם בעילום שם, כנגד אדם כזה ואחר. אף אחת מן התלונות לא כנגד משהו שמוגדר כגזענות, וזה בהחלט הישג גדול מאוד, ובצהל אומרים ש-60% מן התלונות נמצאו מוצדקות, אז ברקע, כאשר לוחמי כיפת ברזל כאן עושים את עבודם נאמנה, וכאשר החיילים כאן לאורך גדר רצועת עזה פועלים כל העת, יש גם כאלה שמתלונים, אני מניח שבצדק כפי שראיתם, וטוב שנעשתה הפעולה הזאת. כל פעולה ופעולה צריכה להיבדק. רק בשבוע שעבר לדוגמה, הגיש חייל תלונה על כך לשנה הבאה כבר, על כך ש-72 שעות הוא לא קיבל תשובה על בדיקת קורונה. באזרחות זה נע בין 24 שעות ל-28 שעות. לא ייתכן מצב כזה ש-72 שעות הוא לא יקבל תשובה, אז גם זה קורה. התלונה הזאת תיבדק, בוודאי שהיא מוצדקת. כבר עכשיו אומרים לי שהייתה טעות כאן והיא לא התקבלה הבקשה הזאת. בסופו של דבר, התלונות הללו תיבדק לה, ועם הבשורה הזאת שכל בשורה, כל בדיקה ובדיקה תיעשה, אנחנו יוצאים לדרך לשנה החדשה, כאן, מאזור הדרום. קובי פינקלר, תודה רבה לך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך יהיו כאן עורכת הדין בתיה כהנה דרור מישראל ביתנו, וגם ארי גלהר, היועץ האסטרטגי, להתקוטט על כל ענייני היום. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. המון עניינים לפנינו, ומצטרפים אליי שני הפרשנים שלוו אותי היום. שלום לעורכת הדין בתיה כהנה דרור מישראל ביתנו, ולארי גלהר, יועץ אסטרטגי. שלום ורב לשניכם. אהלן, ערב טוב. מה שלומכם? מעולה. סטנדרטי פלוס. סטנדרטי פלוס. ספרי לנו, בתיה, באיזה מספר את בישראל ביתנו? אני מספר 12 בישראל ביתנו, עם בשורה באמת חדשה. בשורה מרעננת, אני מקווה שאנחנו נהיה הרבה יותר מ-12. כן. כמה זמן כבר את שם, במפלגה? את שואלת אותי על העבר? כן. אני פעילה כשנה במפלגה. ואת בסדר עם הקו הניצי נגד החרדים? הקו הוא לא נגד חרדים, זה טעות לחשוב שהקו נגד חרדים. הקו בפירוש זה נגד שליטה חרדית על החיים שלנו, של אזרחי המדינה. יש פה הרי מצב מאוד מאוד קשה. אנחנו רואים, שמענו בחדשות קודם את הסיפור של שוטרים שמכים. אני צופה שהדברים רק ילכו ויחמירו. השנאה פה רק תלך ותגדל. לצערי זה יכול אפילו להתבטא באיזה מלחמת אזרחים. אנחנו לא רוצים את זה. אנחנו פשוט צריכים בשלב הזה כבר לעצור את השלטון של החרדים.
לחזור להיות דמוקרטיה ציונית, יהודית. אנחנו יודעים איך, את יודעת, איך ליברמן כל הזמן דואג לפני כל מערכת בחירות להעלות את גובה הלהבות נגד החרדים, זה גם די עובד. הפעם באמת לא היה צריך את ליברמן כדי להעלות את גובה הלהבות, אנחנו ראינו מה שקרה בקורונה, זה רק טעימה קטנה למה שהולך להיות פה, בעצם הקורונה הציפה בעיות מאוד קשות שהחברה הישראלית כל הזמן דואגת לטייח, לדחוף מתחת לשטיח, לא להגיד את האמת, להתעסק עם הרבה מאוד פוליטיקל קורקט, אסור, הרי זה אנטישמיות, כן. לא מדברים נגד חרדים, הגיע הזמן להגיד את הדברים באופן אמיתי למען עתידה של החברה הישראלית, אנחנו עוד כמה עשרות שנים, החברה החרדית הם שליש ממדינת ישראל, מה יהיה אז? אם אנחנו לא נטפל בזה היום, עכשיו, אנחנו נגיע לאבדון, וזה לא ליברמן אומר. זה, אוקיי. טוב, ארי, תתחמם בינתיים, חכה עם הדברים, אבל בואו נתחיל עם הנושא הראשון. אבל יש פה עוד נקודה. שאלת לגבי העתיד הקרוב, תלוי בכל אחד וכל אחת מאיתנו. אני אגיד לך דבר מאוד חריף. אני לא יודע להבטיח שבממשלה הנוכחית, עם הפריטטיות והבחירות ברקע וכל ה... לצערי הבלגן שכבר ראית, תמיד ייצאו החלטות כפי שמשרד הבריאות ממליץ וכפי שצריך למען בריאות עם ישראל. לכן, הרבה מאוד מן האחריות תהיה בידיים של האזרחים. כן, אז התחלנו לדבר קצת על ענייני הקורונה. היום מספר 2 בתקווה חדשה יפעת שאשא ביטון אומרת כי הם מתכוונים להקים ועדת חקירה לעניין הקורונה אחרי הבחירות. בתגובה אומר יולי אדלשטיין, שר הבריאות, אם היינו מקשיבים ליפעת שאשא ביטון היום, היינו עם עשרות אלפי מתים. בוא נתחיל איתך, ארי. טוב, אני, במקרה הזה אני מתחבר לגרסה של אדלשטיין, אני חושב שיפעת שאשא ביטון עם כל הרצון הטוב והנראות המקסימלית של פוליטיקאית רעננה מגניבה קולית ואחרת עדיין, בסופו של דבר מבחינת המעשים והתוכן שהיא יצקה לתוך הדבר הזה, היא הלכה מאוד על גבול הפופוליזם, קשה, בסוף את יודעת, כשמישהי רוצה לבוא לאתגר ממשלה באירוע כזה שהוא מורכב ולחפש פגמים היא תמיד תמצא, ולכן כמו שיולי אדלשטיין אמר, בסוף האחריות היא על האזרחים, ואם האזרחים יזלזלו ולא ישמרו, אז כמה שהממשלה לא תגדיר הנחיות ברורות, זה עדיין לא ישיג את התוצאות. מה שיולי אדלשטיין אמר זה פשוט המסמר האחרון בארון הקבורה של ממשלת ישראל, עומד שר בישראל ואומר, אנחנו איבדנו שליטה, רבותיי, זהו, האחריות עליכם. תגידו, זה נראה לכם הדבר הזה? הרי ברור שזאת ממשלה שצריכים להחליף, ויפה שעה אחת קודם. אנחנו מדברים פה על קרייסס אמיתי. שר בישראל, שר הבריאות בא ואומר, איבדנו שליטה, רבותיי, אין משילות. עכשיו, ברור שאין משילות, כן? כי אין אמון גם בשליטים. מישהו יכול להאמין שבאמת נעשים פה צעדים באופן מושכל והגיוני. אבל מנסים לשכנע אותנו שנעשים פה צעדים רציניים. כאשר אנחנו רואים, למשל, שהסגר הוא סגר אחיד על כולם, לא סגר דיפרנציאלי. למה? כי החרדים יקומו ויזעקו. לא, כי ראינו ששיטת... השאלה, אבל... אנחנו רואים מהלכים... השאלה בתיה... רגע, שנייה, אנחנו רואים מהלכים מנוגדים להיגיון. אנשים איבדו אמון בממשלה הזאת, כתוצאה מאיבוד האמון, ברור שיש אובדן של משילות, ועכשיו... לך תטיל את האחריות על האזרחים. בבקשה, זה הצעד המתבקש. השאלה, בתיה, אם אנחנו לא, אם הסיפור לא חוזר על עצמו, אם אתם פשוט, עם ישראל ביתנו וגורמים נוספים, מנסים לזרוק כמה שיותר רפש, כמה שיותר שליליות לתוך השיח, מתוך מטרה, באמת לייצר פה איזשהו ייאוש. כי גם בסיבוב הקודם כשדיברת על החרדים, וגם בסיבוב הזה, אני שומע, אני לא שומע תוכן אמיתי, אני שומע בעיקר חיפוש של הממשלה וחיפוש של טענות במוחזרות שאין בהן שום דבר. ואני גם חייבת להוסיף, אני גם רוצה בבתיה להוסיף עוד שאלה על מה שארי אמר, הרי הרבה יותר קל להיות באופוזיציה, להגיד הממשלה לא מתפקדת, צריך לפתוח ולפתוח ולפתוח ולהחזיר את מערכת החינוך, יותר קל לשבת באופוזיציה ולהגיד את זה, וגם צריך לומר, אנחנו יודעים שהממשלה הזו הייתה מורכבת מכחול לבן מהליכוד, שהיו לא מעט חילוקי דעות, אם לפתוח, אם לסגור, בגלל זה אנחנו עוד פעם במערכת בחירות. זה מה שיצר את כל הבלגן. לא דיברתי על זה. אני דיברתי על זה שכל בר דעת רואה שמתקבלות פה החלטות באופן לא הגיוני, ומשיקולים פוליטיים, ומשיקולים אישיים, בזמן שאנחנו בקרייסס, אנחנו באמצע מגפה איומה. כל אחד, זה פשוט גלוי לעין. רגע, סליחה, רגע, שנייה. עכשיו תראו, אנשים מדברים על סולידריות, על הטלת רפש. כל הדיבור הזה, כשאין החלטות מושכלות והגיוניות, כשאין שוויון באכיפה
שאין שוויון באכיפה בין החברה החרדית לחברה הערבית לחברה הכללית. שקר. לא אוכפים, רגע. ובמובן הזה אפשר להזכיר את ההפגנות בבלפור. שוויון זה אחד מיסודות הדמוקרטיה. כשיש אפליה באכיפה, אז למה שאנשים יגידו, למה שאנשים בכלל ירצו לקיים את החוזה החברתי הזה בין רגע, המדינה לאיפה? רגע, בתיה, כשאת מדברת... זה פשוט מדהים, אבל... בתיה, כשאת מדברת... אנחנו במצב של התפורר. בתיה, בואי שיהיה דיון, בואי. יש חוסר הבנה, אל תגיד... אבל בואי שיהיה דיון, את מדברת הרבה... לא, כי זה לא מקובל עליי להגיד מטילים רפש. אבל... שאין, לא. רגע, בוא ניתן לארי להשיב. בוא ניתן לארי להשיב. הצביעות היא שאביגדור ליברמן, מתחילת המשבר, יחד עם מפלגתו, מנסים לייצר אנרכיה, שאביגדור ליברמן מפר הנחיות והולך להסתפר, כי זכר אלפא צריך להיות מסופר כשהוא בא לכנס השבועי של המפלגה. שאביגדור ליברמן עושה עוד, וחברי מפלגתו קוראים לו להתחסן, לא אביגדור ליברמן, אלא נדמה לי חברת הכנסת מהרשימה שלו. אז מי שמי, אז זה קצת כאילו מוזר לראות איך את מטילה רפש בחרדים, בעוד שהמפלגה שאת מייצגת צפצפה על ההנחיות, קרא לו להקשיב להן, ואני לא יודע, איך את מכירה? זה פופוליזם מוחלט. תעני לעובדות. זה פופוליזם מוחלט. תעני לעובדות. חברת הכנסת יוליה מלינובסקי אמרה שהיא לא להתחסן. אלי אבידר מסתובב. אביגדור ליברמן הפר הנחיות, הלך להסתפר. תתייחסי. אורי, אמרת את התספורת, שמענו כבר. אז תתייחסי. שמענו את עניין התספורת. כן. אביגדור ליברמן הצטלם בין הראשונים, המתחסנים הראשונים. אז לבוא ולהגיד, זה הטלת רפש על מפלגה שלמה. אתם יודעים, בעניין החיסונים... לא, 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 פה אני חייבת להתערב. רגע, בעניין החיסונים... כי אני ראיתי, לא, לא, בתיה, אני חייבת להתערב, כי אנחנו ראינו את חבר הכנסת אלי אבידר הולך ומפגין עם כל אותם מפגיני, עם כל אותם מכחישי הקורונה ומתנגדי החיסונים, וראינו גם את אביגדור ליברמן אומר בלשונו ברעיונות לתקשורת, משרד הבריאות משקר לכם באשר לתוצאות החיסונים. כלומר, הכל תקף כדי להילחם בנתניהו שהביא לכאן את החיסונים. הדבר הזה עולה לנו בנפשות. אנשים לא הולכים להתחסן כי הם שומעים את הדברים, את המנהיגים שלנו אומרים את זה. רגע, שנייה, רק להוסיף, רגע, שנייה, נדמה לי שגם, אני מוסיף על מה שליטל אמרה, שגם אביגדור ליברמן קרא לא להקשיב להנחיות, או להקשיב רק מתי שזה נוסות שכל או משהו כזה. תראו, נתפסים פה לעניינים כל כך שוליים, שאנחנו במצב, רגע. את נטפלת פה על חרדים, את נטפלת על קבוצות אחרות, וכששמים לך רק מראה, אז את כועסת. אנחנו נתפסים לעניינים כל כך שוליים, שאנחנו במצב מאוד מאוד קשה. תראו, אנחנו ערב מלחמת אחים, מה יש לדבר? התופעות האלה... מי יוזמת מלחמת האחים הזאת? התופעות הקשות האלה שאנחנו רואים של התנכרות לחרדים, זה תופעות שילכו ויחמירו. שמי שהסית גרם להם. סליחה, ילכו ויחמירו. אי אפשר שקבוצה בחברה הישראלית תקבל ולא תיתן את חלקה. זה א' ב' ביצירת סולידריות. אתם מכירים, אני הרבה פעמים נוהגת לצטט את דן אריאלי בניסוי המדהים שלו. אבל האם זה הזמן? רגע, שנייה, אני רוצה שהציבור הזמן? יבין. זה משהו עקרוני. אי אפשר לחשוב שציבור אחד, חלק מאוד גדול בציבור הישראלי, שעוד כמה עשרות שנים הולך להיות שליש מהחברה הישראלית, הוא יישב על הגב של הכלל, זה לא יעבור. אבל אני חייבת לשאול אותך, בתיה. רבותיי, לא תהיה סולידריות. בתיה, את מדברת עכשיו, בתיה, בתיה. בתיה, אנחנו בזמן מגפה עולמית. בדיוק. אנחנו בזמן שצריך להתאחד ולהבין שאנחנו חייבים להיות מאוחדים במלחמה הזו. זה הזמן עכשיו לדבר על השותפות של החברה החרדית בחברה הישראלית או לא? זה הזמן להתחיל את כל האם אשמים, למה אותם אוכפים פחות? זה לא עניין של אשמים, זה לב העניין. הרי החברה החרדית, מעבר לזה שהיא לא ציטה על החוקים. ומפגיני בלפור ציטו לחוקים? מעבר לזה שהיא לא ציטה על החוקים. זה שאפשרו להם להיות שם בלי מסכות ולהתקהל? ופעלה בניגוד לאינטרס שלה כחברה דתית, קהילתית, שמכבדת את המבוגרים שלה. אתם למשל יודעים שהמבוגרים, שנפטרו במגפה הזאת, פי שלוש מבוגרים בחברה החרדית מאשר בחברה הכללית, אלה עובדות שהתפרסמו. אז זה לא משהו שולי, זאת חברה שלא רק שהיא פועלת בניגוד לאינטרס שלה עצמה, היא פועלת, אוקיי. היא גם... בוא ניתן רק לארי להשיב. היא בעצם מפוררת את כל מה שקורה פה. בוא ניתן לארי להשיב. בגלל שאם ראש הממשלה, רגע, זה לא משהו שולי, אם ראש הממשלה היה מתחילת הסגר, לא מפחד מ... הרב קניאבסקי ומהנכד של הרב קניאבסקי, והיה מחליט על סגר דיפרנציאלי שהערים האדומות יהיו בסגר, והמסחר והלימודים והחינוך
ימשיכו בערים ירוקות, היינו היום במצב אחר, גם מבחינת החלואה, גם מבחינת עסקים, אבל הדבר הזה, טוב, בוא ניתן לארי להשיב, בתיה, בוא ניתן רק לארי להשיב, אנחנו חייבים לעבור לעניין הבא, אז ארי, בוא תענה ונעבור לעניין הבא. אז במילה, פשוט שמעתם מונולוג, עוד מונולוג הסתה קלאסי מבית ישראל, ישראל ביתנו, שבמקום להתעסק בצרכים של קבוצת העולים הרוסים והאנשים שהיא מייצגת, הם פשוט עסוקים רק בחרדים. חרדים, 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 כאילו זה יפתור את כל הבעיות של מיוצגי ישראל, מצביעי ישראל בטנטר. כן, יאללה, אנחנו חייבים, לא, סליחה, חייבים לעבור לעניין הבא. יהיה לך עוד זמן, יהיה לך עוד זמן. ולטייח. יהיה לך עוד זמן, בואו נעבור לעניין הבא. מחר ילדי העיר נשר חוזרים ללימודים. לא ייתכן שאדם שלא יוכל להיכנס למסעדה כי אין לו תו ירוק, יוכל להיכנס לכיתה צפופה עם 34-35 תלמידים וללמד אותם. אנחנו מדברים על אוכלוסיות שיכולות להתחסן, ואנחנו קראנו להם ועדיין קוראים להם ללכת ולהתחסן. שמענו את היועץ המשפטי לממשלה שאומר חד משמעית שניתן לחוקק חוק שעובדי חינוך שלא התחסנו לא יוכלו להיכנס למוסדות החינוך. אני מצפה ממשרד הבריאות וממשרד החינוך ומקבינט הקורונה לקבל את ההחלטה החשובה הזו ולהגן על הילדים שלנו. כן, אז כאמור, קבינט הקורונה החליט החל מאמש להחזיר ממחר בצורה מדורגת את מוסדות החינוך בגיל הרך והכיתות הנמוכות בערים ירוקות וצהובות. גן הילדים ובתי הספר שביישובים ירוקים, צהובים וכתומים גבוליים ייפתחו מחר לילדי הגנים ולתלמידי כיתות א' עד ד', ובינתיים, כמו שראיתם, אנחנו שומעים ראשי ערים שמבקשים מהמורים להגיע להתחסן או שלא יפתחו שם את הלימודים. הם לא מבקשים להתחסן. הם פשוט החליטו שהם יפתחו את מערכת החינוך מחד, אבל מורים שלא התחסנו לא יגיעו. המשמעות היא אנרכיה. לדעת, יש לי חברה שהיא מנהלת בית ספר. היא אומרת לי, אולי יסבירו לי איך בדיוק הילדים האלה אמורים ללמוד, הרי אין לי מורים להכניס לכיתות. הדבר הזה בדיוק מייצג את החוסר אמון, את האנרכיה, את החוסר משילות. איש הישר בעיניו יעשה. הנה, הפכנו מי המושל, מי המחליט, ראשי רשויות. הם עכשיו, באין שלטון, באין שלטון הגיוני, אני גם מבינה את הסיטואציה הזאת. הרי אנחנו רואים שאין קבלת החלטות סבירה, הגיונית, אז כל ראש עיר מחליט לעצמו. זה בדיוק עוד אחת מהתופעות של החוסר משילות, של החוסר המון, של ההתפוררות החברתית, ואתם באים ותוקפים בהסתה. שימו לב לאן אנחנו מתדרדרים. בתיה, בסגר הראשון, אבל זה מאוד עבד, שהיה הבדלים בין ערים, שכל ראש עיר החליט שכאן הוא סוגר יותר, שכאן הוא סוגר פחות, שפה הוא מאגף. וזה צריכה להיות החלטה ארצית, נכון? של ראש הממשלה. זה אמורה להיות החלטה שבאה מגבוה, ולא איזושהי המלצה שהוא שמע, שהיועץ המשפטי אמר שאפשר לחוקק חוק. איפה הרגולציה? אולי זאת איזושהי דרך לדרבן מורים להגיע להתחסן. אולי זאת דרך לדרבן מורים להגיע להתחסן, פשוט. אז זה מצוין, עד רבה. כן, ארי. טוב, אני מאוד אוהב את הקו הזה של ראשי הערים שלוקחים הובלה, והם גם עושים את זה, את יודעת, לא במסגרת הפוליטיקלי קורקט, או במשחקי כללי המשחק של היועמשייה והז'אנר הזה. הם פחות רואים מה שנקרא, פחות לנגד עיניהם תרבות הפרוגרסיביים או הליברליזם, הם, את יודעת, וזכויות הפרט, מה שנקרא, הם נורא פרקטיים. מי שהתחיל את זה, זה יאיר רביבו בלוד, שבכלל, אני חושב, הווייב הזה של ראשי הערים האלה, את יודעת, הוא מביא משהו הרבה יותר קצת נועז, אמיץ, ודורש מהתושבים גם את מה שאולי אחרים לא היו דורשים. וצריך להגיד, שוב, אני מתייחס למה שבתיה אמרה קודם, אז גם, שוב, במקום לשמוע רגע איזה יופי יש ראשי ערים שנכנסים לוואקום, כי כל אירוע כמו הקורונה מייצר וואקום ומייצר שוליים שבהם מישהו צריך להיכנס לתוך הדבר הזה. אין דרך אחרת. אבל מה היה המוטיב של בתיה? הוא שוב דיבר על אנרכיה, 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 מתוך הרצון של בכלל, זו האג'נדה הכללית של התקשורת, לתת את התחושה שכל כך רע פה, וממילא זה השתלם להם בקלפי. אנשים לוקחים את החוק לידיים, ראשי רשויות לוקחים את החוק לידיים ומחליטים. הוא לא לקח את החוק לידיים, הוא אמר. או לא יפתחו אם המורים שלהם יגיעו או לא. אם לא יגיעו מחוסנים. אני לא אומרת, יכול להיות, אין ברירה, אתה אמרת וקום. זה בדיוק, יש וקום הנהגתי, זאת הטענה, בבקשה, יהיה נותנת. יש וקום בשוליים שנוצר. תקשיבו, זה לא רק זה, זה מתחיל מזה, אבל זה, אני לא יודעת, לי יש בת מפקדת בצבא.
אני שואלת את עצמי, האם אני כאימא תדע כל אם עברייה שמקבלים פה החלטות מושכלות? לא, בואי את תגיע עד לצבא עכשיו. ילדינו, יש, תראו יש. מה קורה. תראו מה קורה, כל אחד מקבל החלטה, איש ישר בעיניו יעשה. טוב, אנחנו הגענו פה לשפל. טוב, בואי לא נגיע עד הצבא, אבל קצת הרחק לכת, אבל בואו נעבור לעניין הבא. שלום, שלום. הסרטון הזה מיועד לענות על הטענות של הרב יובל אשרוב בנוגע לנגיף הקורונה. מה הטענות? מה אשרוב? מה קורונה? הבן אדם יש לו מציאה. שקים, זה מה שהוא יודע לעשות. מה הוא מדבר על קורונה? הוא רופא? הוא מה? מה זה שואל? לא, אתם מטומטמים? לא, למי אתם הולכים שייתן לכם תשובות על נגיף עולמי? לבן שאשר עושה סלרי, להוסיף לך קצת קייל, שאני אתחן לך את זה, תשתה את זה. אגב, אני גם פותר פנדמיה. אני יודע לדבר על נגיפים עולמיים של מגיפות שממיתות מיליונים, ותשתו תה עם ערווה. גאד, מה יהיה עם העולם הזה? מה יהיה? מה יהיה? הרבה שרוב, מה יהיה? מה? מה יהיה מה? זה אורי מלמד האגדי, ושר הבריאות יולי אדלשטיין אומר היום, תו ירוק יחול רק על מתחסנים ומחלימים, לא יחול על מציגי תוצאות בדיקה שלילית. למה צריך לממן מישהו שנמצא בצד של מתנגדי החיסונים? אז מה עוד אפשר לעשות כדי לשכנע את מתנגדי החיסונים להתחסן? אני שמעתי עכשיו את פרופסור אש, פרויקטור הקורונה, מסביר בצורה כל כך מושכלת, למה זה הרבה יותר מסוכן לא להתחסן מאשר להתחסן. הבעיה שאנחנו חיים היום בעידן של פייק ניוז, של הפצת שקרים, של איזה סוג של הפלה, כל אחד מנסה להפיל את השני במובן ה... אין אמון, בקיצור, אין אמון, אנחנו חוזרים כל הזמן לאותה נקודה, סליחה שאני חוזרת לדבר הזה, אבל זה המצב, וזה מתבטא גם בזה שכל מיני שרלטנים מגיעים ומדברים כאילו בשם המדע, ואנשים מתפסים אליהם, אבל זה בדיוק מאפיין את, את המצב שלנו. טוב, ארי, קצת מרימה לך להנחתה נראה לי, לא? לגמרי, תראי, האמון הוא עדין בטח בתקופות כאלה, אבל בסופו של דבר קבוצות שוליות, קבוצות קיצוניות, יש תמיד, זה, אתה יודע, זה לא משהו שחסר, רק השאלה אם נותנים להם פוקוס ונותנים להם ביטוי, ומעצימים אותם כאילו הם הרבה יותר מהמספר, את יודעת, המצומצם שהם מייצגים, או שלא, וכרגע מה שאנחנו רואים זה שאנשים שהם מתנגדי חיסונים, שהם קונספירטיביים, שהם בדרך כלל גם מזויים, את יודעת, או לא מחוברים באמת למציאות שעליה הם מדברים, פשוט מקבלים במה, ולכן אנחנו מקבלים את התחושה כאילו יש פה איזה משהו שהוא גדול ורחב. אגב, בדיוק כמו בסיפור החרדים, פשוט שמים עליהם זרקור, וכך כולנו מקבלים. כמה חרדים זה דבר נורא ומדהים. כשאני חייבת להתעכב באמת על מה שאמרת, על מפיצי הפייק ניוז, כי דיברנו על זה בתחילת התוכנית, על העובדה שחברי המפלגה שלך, חזור והלוך, מנסים לצאת בכל דרך נגד הממשלה, לצאת נגד מבצע החיסונים, לצאת נגד הנחיות הממשלה. הדבר הזה עושה נזק, חסר תקדים. ואני רוצה להזכיר רגע רק משפט בתי, אני רוצה להוסיף, אני זוכרת איך בסגר הראשון, יאיר לפיד אמר לאנשים, אל תשמעו להוראות הסגר, ממש ככה. אני לא מהמפלגה של יאיר לפיד, אל תתבלבלי. בואו, חברים, האופוזיציה. קודם כל, תראו, במפלגה יש כל מיני, יש תחומים שהם תחומים אישיים, כמו שלא כופים על אף אחד להתחסן לקורונה. יש אחריות ובאמת, חברתית באמת, על נכון, מנהיגי ציבור. נכון, יש אחריות חברתית, וזה מה שאני דוגלת. מנהיג ציבור, אני חושבת יש אחריות. נכון, ואני חושבת שצריך להתחסן, בוודאי אנשי ציבור, ואם היו התבטויות שולי בשוליים כאלו או אחרות, להפוך את זה לעיקר, זה באמת סוג של הסתה כנגד ישראל ביתנו. העיקר הוא, זה מה שהם אמרו, לא אני, שאנחנו חיים תחת ממשלה שאי אפשר להאמין לה, אי אפשר לסמוך עליה, אי אפשר להאמין לה שהיא מקבלת החלטות שהן באמת לטובת הציבור, ואף אחד כבר לא סומך, אפילו לא סומכים על אנשי מדע מטעם הממשלה. תראו לאן הגענו. אוקיי, ואולי מי שמלבה את חוסר האמון, נכון, בגלל החלטות לא הגיוניות. כשממשלה לא מעבירה תקציב מדינה, כמו שצריך, בשביל לשרוד ולהישאר, אז מי יכול להאמין באמת הממשלה הזאת? וחבל שליברמן מלבד חוסר האמון הזה, אבל בואו נעבור לעניין הבא. כן חשוב לי להגיד שיש ניסיון ליצור דה-לגיטימציה אישית לחלק מהאנשים שנוגעים בדבר, בראש ובראשונה למי שנמצאת בראש צוות התביעה ליד בן ארי, שלדעתי עושה עבודה מצוינת, ואני נותן לה את מלוא הגיבוי לדרך שבה היא פועלת, ומלווה את הדברים. הדבר הזה אבל, כמו שאני מכיר גם אותה,
לא ירתיע, לא אותה, לא אותי ולא אף אחד, אנחנו נשמור על שלטון החוק של מדינת ישראל, וכל עוד שזה המצב, מצבנו טוב. היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט התייחס היום למתקפות נגד מערכת המשפט ברקע משפטו של ראש הממשלה נתניהו, והוא אמר, יש ניסיון לעשות דה-לגיטימציה לליאת בן-ארי, מאוד מדאיג לראות את התובעת הראשית מסתובבת עם מאבטחים. ארי, אולי נתחיל איתך, נזכיר, זה האיש שהביא את שכנה שלו לכמעט אישום פלילי, כי סיננה לעברו פרשת משפטים בושה ברחוב. כן, תראה, את עושה איתו קצת חסד עם מנדלבליט, כי זה רק אחד מתוך רשימה באמת של... וואו, שאלות שכאילו, את יודעת, זה לא שאלות, זה סימני קריאה מובהקים שיש על, בציבוריות הישראלית על מנדלבליט. לא יודע, קוזק הנגזל, את יודעת, ושלל הדימויים מהאזור הזה על בהקשר של מנדלבליט ובן ארי. אבל תראי, רק במדינה באמת שבה מנדלבליט יכול לדבר ככה ואת יודעת, מה להציג, לדבר ככה? רק שנייה, בתיה, הנה אני נותן לך, מרים לך להנחתה, ולהציג תמונת מציאות כזאת מעוותת, זה מדינה שבה ליברמן יכול לרוץ לפוליטיקה ולקבל 7 מנדטים. מדינה שיועצת משפטית, שמשנה לפרקליט המדינה מסתובבת עם, עם מאבטחים, זה רפובליקת בננות. אבל מי שם את מי את מין המאבטחים? אתם מבינים לאן הגענו? רפובליקת בננות זה הטיעון הזה, באתי, את תסלחי לי. רגע, ארי, עכשיו אתה תשמע. אנחנו הגענו לשפל המדרגה שאנשי משפט במדינת ישראל צריכים להסתובב עם מאבטחים. אתם מבינים מה המשמעות של הדבר הזה? זה הסוף. זה פשוט נגמר. למה זה הסוף? סליחה, לא, אני חייבת אבל להערה. סליחה, בגלל שיש הסתה כנגד מערכת המשפט. אני יודעת מה זה המערכת אני התמחיתי בפרקליטות במקרה בתור משפטנית, ואני יודעת מי הם עובדי הציבור המסורים עליי. מי הם? מה זה מסורים? שעושים ימים כאלות. רגע, בתיה, אני חייבת לשאול אותך. שיכלו, הם באמת אנשים אידיאליסטים. אבל אני חייבת לשאול אותך, בתיה. כל מטרתם היא להביא דווקא את הדמוקרטיה הישראלית לידי משילות. אבל בתיה, אני חייבת לשאול אותך, כי להצמיד למישהי מאבטחים, ואז להלין על זה מאוד עצוב לראות שיש לה מאבטחים, יש קצת המפגם בכל הסיטואציה הזאת. אבל אין ברירה. מי מסית נגד מערכת המשפט? אבל אולי יצמידו למאבטחים כדי להגיד. מי מסית נגד מערכת המשפט? מי מסית נגד מערכת המשפט? בתיה. והשופטת, ורבותה, יש פה הסתה. איפה? יש פה הסתה מלמעלה נגד מערכת המשפט. איפה? מה היא הסתה? איפה הסתה? אני לא שמעתי הסתה. זה לקורר את יסודות הדמוקרטיה. ואגב, מי שיפגע זה דווקא הקבוצות, כמו הקבוצות החרדיות, אבל לא בגלל וואו, איזה בלוף. בגלל שלא תהיה להם הגנה. איזה בלוף. בגלל שמטרתה של הדמוקרטיה זה לא רק שלטון הרוב. מילה. זה גם הגנה על זכויות המיעוט. כן, ארי, בוא ניתן גם לארי להשיב. רבותיי, יש מחיר. יש מחיר בזה שאנחנו שופכים את התינוק עם מהאמבטיה. זה לא סתם. בתיה, תגידי את זה. רגע, בוא ניתן לארי להשיב. נגד ליאת בן-ארי, זה הסתה נגד כל מערכת המשפט כולה. והמחיר הוא מחיר גבוה שאנשים פה לא מבינים. זה ערך הדמוקרטיה. תראי, טוב, צופי וצופות ערוץ 20 יודעים שבאמת בהקשר המשפטי, מנדלבליט הוא הרודף, הוא העבריין לכאורה בכל מה שקשור להתנהלות מול נתניהו. וכנה ליתר האחרים. אבל בוא נגיד שבעניין החרדים, מן הסתם פחות מכירים. בגץ זה שפעם אחר פעם דרך על הציבור החרדי, לא הכיר בצרכיו, לא הכיר בכלל בדבר הזה שנקרא ציבור חרדי, ורמס אותו כאחרון הקבוצות בישראל. ולכן השקר הזה שבגץ דואג לחרדים, הוא באתי ברשותך, הוא פשוט שקר ישן שלפני 3 ו-4 שנים השמאל השתמש בו, גם היום הוא איבד בו עניין. כי הוא יודעת שזה שקוף. בואו נעבור לעניין הבא. מדינת ישראל היא מדינה דמוקרטית. אפשר להגיד בה הכל ובכל מקום. עם זה אין בעיה. אבל שיש יום זיכרון לניצולי שואה או לחללי צה"ל ומזלזלים בזה, וכאשר אומרים שצריך לסגור את זיכרון יעקב ולהעביר את תושביה חזרה לפולין או לתמוך בטרוריסטים, מי שעושה את הדברים האלה לא יכול להיות חבר כנסת בכנסת ישראל, בוודאי לא לייצג אותי. מאוזיה סגל, חבר מפלגת העבודה ונכה צהל, עתר אתמול לוועדת הבחירות המרכזית בדרישה לפסול את מועמדת מספר 7 ברשימת העבודה, מפלגתו לכנסת, אבתיסאם מראענה, בשל עמדותיה הכופרות במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, כך לדבריו, ותמיכתה במבצעי פעולות טרור. עמדתכם? אני
בוודאי, אין בכלל ספק, זה בדיוק עונה על חוק יסוד הכנסת, מתי גם מועמדים אמורים להיפסל וגם רשימות אמורות להיפסל, כמובן שבמקרה הזה מדובר במועמדת, אבל תראו, זה רק מצביע על ההתפוררות של השמאל, אין כבר שמאל ציוני, אם מועמדת כזאת, בלי העתירה הזאת, אם מועמדת כזאת, שאומרת את הדברים הללו, ואומרת עוד הרבה מאוד דברים שלא צטטו כאן, וברור שהיא מתנגדת להגדרתה של מדינת ישראל כמדינה יהודית, היא לא מעוניינת בה, אם היא מתקבלת למפלגת העבודה, המפלגה שהקימה פה את מדינת ישראל, ובאמת, המפלגה הציונית שיסדה פה את מדינת ישראל, כן. אז אנחנו רואים לנגד עינינו באמת את ההתפוררות, ואני אומרת את זה בצער ובכאב, כי השמאל, אני כימנית אומרת את זה, כימנית ציונית, השמאל הציוני כן. היה יריב ראוי, אבל כשהשמאל הולך לקוטב האנטי-ציוני והפוסט-ציוני, אז אין כבר אבל אני חייבת לשאול אותך, אני חייבת לשאול אותך, וזה צריך לבוא מתוך מפלגת העבודה. אבל אני חייבת לשאול אותך, כי כשאת רואה כאלה מתמודדים אנטי-ציוניים במפלגות כאלה, מבחינתו של ליברמן, אלה השותפים שלו לקואליציה, לא? קודם כל, באופן אישי לגבי אותה מועמדת, אני מקווה מאוד שהיא תיפסל. אכן, אני חושבת שהעתירה הזאת מאוד מוצדקת, ואני מאוד מקווה שזה יגיע לבגץ, ובגץ באמת יפסול אותה. לגבי ההמשך, אנחנו, כמובן שישראל ביתנו תשב כן. עם מפלגות ליברליות ציוניות. אז אני רוצה לשאול אותך, ארי, באמת אותה מועמדת כותבת בפייסבוק שלה, בהתייחס ליום הזיכרון, לא עמדתי בצפירה, הייתי בנהיגה, בזמן שכל המדינה עמדה דום, אני החלטתי להמשיך לנסוע, אלה היו שתי דקות מופלאות בזמן הצפירה, לכל אזרח ישראל הדברים האלה מאוד מאוד מצמררים, וראינו את בית המשפט לא פוסל מועמדים קיצוניים ממנה, האם עכשיו יפסלו אותה על דברים כאלה? שאלה, אני לא יודע כבר לאמר על הדבר הזה שנקרא בית המשפט העליון, זו באמת שאלה קשה, אבל אני חושב שזה תראי, אני מתחבר פה לבטיה למה שהיא אמרה קודם, ואני חושב שהעדות הזאת של אימצותה ברשימת העבודה לכנסת והמשך הישארותה שם, היא באמת היא עדות להתפוגגות הזהות הציונית ולא רק הציונית, זה ברמת גם הכבוד העצמי והשייכות, אתה יודעת, זה שייכות בסיסית לקור מחצבתו של אדם, מאיפה הוא בא, לא יודע, זה קצת כלום ניקיות בהתגלמותם, באמת, כאילו מפלגה, אז ביטה, יודעת, את הסופרלטיבים של מפלגה שיסדה את המדינה וכל הדבר הזה. מרב מיכאלי, קובר ורשימת החברים שם, צחקו על סבא שלכם, על אמא שלכם, על סבתא שלכם, על בעצם על סמל ההיסטורי של, את יודעת, של דריכת, של הצבת המגף הנאצי על העם היהודי, וזה באמת זה פשוט בלתי יאמן, שזה פשוט לא מפריע לגמרי, לאנשים. זה, לגמרי, זה... ואני רק תוהה מה חושב על זה מספר 2 במפלגה, אלוף משנה במילואים, עומר בר-לב, משעה מפקד סיירת מטכ"ל, מה הוא חושב על זה, אבל יש לנו כאן הסכמה, אז בואו נעבור לעניין הבא. שמחה! כן, מפגין חרדי נעדף על ידי שוטר ואיבד הכרה, המשטרה מנעה ממנו מלקבל עזרה כשהשוטר טוען, במשטרה טוענים שחשבו שסוג של עבדו עליהם, עוד לא לגמרי ברור, הם לא הוציאו הודעה רשמית. מה אתם חושבים על מה שראינו? טוב, זה לא, שום דבר לא חדש, משטרת ישראל נוהגת באופן קשה ואלים יותר כלפי חרדים, בוא נגיד אם אנחנו צריכים לדרג את יחסה לאוכלוסיות שונות, אז אין ספק שהחרדים הם מקום אחרון, או אחד לפני אחרון, אני לא יודע איפה לשים אותם ביחס לאתיופים, אבל זה בערך שם נמצא. את יודעת, נו, זה מה שנקרא, התרגלנו, שום דבר לא מפתיע, וחבל, כן, חרדים הם למרמס, ולא צריך להזכיר את בלפור כדי לקבל השוואות. בתיה. כמו שאמרתי, לצערי, כפי שאמרתי קודם, לצערי, אנחנו כנראה, שנראה יותר ויותר מהתופעות הללו, לצערי, אנחנו לקראת מלחמת אחים בעניין הזה, ולכן, אני מאוד מקווה שבבחירות הקרובות אנחנו נבין שאי אפשר שקבוצה משמעותית לא תיתן את חלקה,
אנחנו מדברים עכשיו על משהו אחר, מדברים עכשיו על משהו אחר. זה מאוד חשוב, אי אפשר, זה חייב להיפסק, בגלל שזה היסוד לסולידריות. אבל דיברנו על אלימות משטרתית, זה לא מצדיק אלימות משטרתית. זה בדיוק האלימות המשטרתית, אחר כך אנחנו נגלה אלימות אזרחית, והשלב הבא יהיה אלימות בבתי חולים. את יודעת, אני כתבתי פוסט, אז הייתי עם הבן שלי בבית חולים, ואני רואה שכל, שרוב, בירושלים, שרוב האנשים במיון, בערך 80% הם חרדים. בתיארה, הייתה אלימות של שוטרים ואת מדברת על חרדים, על זה שהם 80% בבתי החולים ועל כל הדברים האלה. לא, אני לא יכולה. אבל רופאים ואחיות ואנשי סיעוד הם 0%. זה דבר שלא יכול להמשיך ולהתקיים. לא, בתיארה, אני חייבת. כדי למנוע את האלימות הזאת, כדי למנוע את מלחמת האחים, אנחנו צריכים קודם כל שהחרדים לא יהיו בממשלה, ואני מדברת פה מנקודת המבט של הציבור החרדי, כי הציבור החרדי שמשאירים אותו בור ועם הארץ, הוא ממשיך להיות תלוי בעסקנים שלו. העסקנים של הציבור החרדי חייבים שהוא יבוא ועם הארץ כדי שהם יתגבו לתקציבים. אוקיי, בוא ניתן לארי להשיב. והגלגל הזה משאיר אותנו ככה. אני לא יודע אם אני אוהב את המשפט הזה, אבל יאללה נלך איתו. תראי, זה קצת אנטישמיות קלאסית. את המגישה ליטל שאלת על אלימות קשה שהייתה כלפי מפגין חרדי, ולא משנה רגע מה הוא עשה. ובמקום זה, בתיה כאן, הדרור, ענתה לך על חרדים, שאנחנו הולכים לקראת מלחמת אחים בגלל החרדים. אחרי זה דיברה על בית חולים שבו 80% מהתפוסה הם חרדים, צובעת אותם בצבעים, אני לא יודע מה זה אם לא זה. אחרי זה דיברה על זה שבצוות הרפואי ובסיעודי אין חרדים, ואחרי זה דיברה על העסקנים החרדים שצריך לעצור אותם, כי ככה אנחנו נגיע לאיזושהי אוטופיה. ואם לא תגיד את זה, זה יהיה פחות נכון? אתם צופים, תחליטו בעצמכם. ואם לא נגיד את זה, בואו חבר'ה, מה הפוליטיקל קורקט פה? ואם לא נגיד את זה, זה לא יהיה נכון, זה נכון, ואנחנו צריכים לטפל בזה. צריכים לשים זה נכון, אז הנה אני רוצה לתת עוד רשימה. זה לא רק זה, יש פה עוד קומה. אז רגע, הנה, אבל רגע שנייה לפני עוד הקומה. אבל יש פה עוד קומה. משפט, במשפט. לא רק זה, תראו מה קרה עם הגט של שירה אספור. לא רק זה, יש פה גם חרדים ששולטים ומדכאים נשים, נשים לא דתיות. זה מה שקורה. אבל זה לא נושא, דיברנו על אלימות משטרתית, בתיה. סליחה, הם קובעים פה מי הוא יהודי. למה בבתי הדין הרבנים אני צריכה לראות גישה חרדית? למה טוב, בבתי הדין הרבנים אני צריכה לראות נשים מסורבות? אוקיי, ארי, בוא, בסדר, בואי נשים נקודה, ארי. יש פה קאט חרדית ששולטת לנו על החיים. זה לא צריך להיות, צריך לעצור את הדבר הזה. ארי, אם הייתי צריך להגביל באמת את הכותרות שהיא זרקה פה לרמה הפוכה, אז הייתי אומר שהיום לצורך העניין היה רוסי רוצח וזונה רוסייה ועוד כל מיני משפטים כאלה, והייתי צובע אנשים ספציפיים עם תיוג עדתי, מגזרי, לאומי, וזה מה שאת עושה על חרדים פעם אחר פעם. אוקיי, חברים, אנחנו חייבים לסיים. דיינים בבית הדין הרבני שמדכאים נשים, על זה אני מדברת. טוב, זה כבר דיון אחר, בכלל עסקנו באלימות משטרתית, ואת יודעת, גם כל אחד בשם, אבל הכל קשור, כל אחד בעולם הערכים והמוסר שלו, גם מפגיני בלפור רשאים לזכות ההפגנה, וגם החרדים, אבל איכשהו כאן זה בסדר, ושם זה לא בסדר, אבל זה נושא לדיון רחב. אנחנו סיימנו, תודה רבה לשניכם, עורכת הדין בתיה כהנא דרור, ישראל ביתנו, וארי גלהר, יועץ אסטרטגי, תודה רבה לשניכם. תודה רבה. ועכשיו אנחנו עוברים לעניין אחר, משמח, אחר לגמרי. ישראלים יפים שמסייעים בזמן הקורונה לאחרים. שלום ללאה וייס, ליצנית רפואית, ערב טוב. שלום, ערב טוב. כן, אז את מתנדבת, תודה לך, את מתנדבת בבית החולים שערי צדק במחלקת הקורונה, כבר עם התלבושת בילט אין. זרקתי על עצמי משהו. אני עובדת בבית החולים שערי צדק בירושלים, וגם באסף הרופא דרך פרויקט רופא חלום. אז ביום יום אנחנו במחלקות הילדים, והתגייסנו כמו כולם לטובת מחלקות הקורונה, שהרגשנו שזה מאוד מאוד נצרך ומתבקש. ואת ממש נכנסת פנימה לתוך המחלקות? ממש נכנסים פנימה, מתמגנים כמו כולם. ומעל זה אנחנו מוסיפים את האביזרים שלנו שמקשטים. אפשר לראות בדיוק בסרטון ריקוד ספונטני שפשוט נהיה באמצע המחלקה
וואו. רגעים מרגשים ביחד עם הצוות. והצריכה... זה נראה כיף בפסטורלי, אבל במקביל יש מאחורה גם הנשמה ו... כן, אז זה מה שרוצה לשאול אותך, צריכה לשמח אנשים ברגעים הכי, הכי נמוכים שלהם, הכי קשים. איך עושים את זה? באמת אנחנו פוגשים את האנשים ברגעים הכי שבריריים שלהם והחשופים. ויש שם דווקא מפגש מאוד מאוד קרוב, מאוד מאוד כנה ואמיץ. זה כמו בעבודה הרגילה שלנו, אבל שם זה ממש כמו אוויר הנשימה. אנשים שם מעבר לקושי הפיזי שהם חשים, הם באמת בפחד מאוד מאוד גדול. שרופאים שערות פחד מוות בעיניים, וצריך פשוט להזכיר להם את האמונה, לתת להם קצת מוטיבציה, קצת לשחרר אוויר, קצת לצחוק קצת. אני חושבת שגם הדברים הבסיסיים של לראות בני אדם, זה משהו שהם לא נתקלים בו. עצם זה שאתם שם ומישהו בא איתם במגע, מאוד חשוב. נכון. יש כמובן את הצוות הרפואי והעובדים המדהימים שעובדים שם. והם בריצה, בריצה מתמדת. אז בעצם כשאנחנו ניגשים למישהו, אנחנו נטו איתו ובשבילו, במבט, בהקשבה, כל דבר שעולה שם שהוא צריך התייחסות אליו, אז אנחנו משתדלים להיענות אליו. כן. איך מצליחים להבין בכלל שאתם ליצנים עם כל המיגון וכל הלבוש שאתם עוטים עליכם שם? אז אנחנו מתמגנים, הצוות הרפואי כבר צוחק עלינו בחדר התמגנות, שאנחנו מכסים את עצמנו במדבקות, אפשר לראות, כל פעם אנחנו בתפקיד אחר, רופא מיילדת וטכנאית הנשמה. ואז כשאנחנו נכנסים פנימה, יש לנו ארגז שלנו, הליצנים, שמחכה לנו בפנים, עם שאר התלבושת, הטוטו, האפים, המדבקות, הקובעים, ואז אנחנו כבר עם הרעש שלנו, עם המוזיקה והאנרגיה. אני חושבת שרוב האנשים ביום-יום לא לגמרי מבינים את ההשלכות של הקורונה. את מרגישה שזה נשאר איתך אחר כך כשאת יוצאת החוצה לעולם האמיתי, המראות האלה של מה זה באמת עושה לחולים? בוודאות. אני ממש מרגישה, אישית על עצמי אני מרגישה קצת כמו שהתגייסנו למילואים. ומי שנמצא שם, זה נשמע קלישאתי, אבל בשדה הקרב חוזר קצת אחרת. זה באמת פאזה אחרת לגמרי ממה שקורה בחוץ. אז מי שלא בפנים, באמת קצת קשה לתפוס מה קורה בפנים, מי שלא מודע כל כך. אבל זה פשוט מרגיש קריטי וחשוב. כיף לנו אחר כך לפגוש את האנשים האלו בחוץ. ולראות אותם, ולשמוח, ולדעת שחלקנו רגע מאוד מאוד מיוחד. כן, יש מישהו, יש חולה ספציפי שנשארתי איתו בקשר, שאת יכולה לספר לנו עליו? לא שנשארנו בקשר, בדרך כלל הם מחלימים, הם יוצאים הביתה, יצאנו סתם להתקל פשוט, עוד ליצן, שפחתל שעובד איתי, להתקל פשוט בחולה, בחוץ, שהוא עבר ממחלקת קורונה למחלקה אחרת, להתאוששות. וזה היה רגע מדהים ומשעשע וכיף ומשחרר, שאפשר גם לעמוד בחוץ באור שמש ולדבר. תחושה חזקה שיש תקווה ויש המשכיות וצריך להאמין, פשוט להמשיך להחזיק מעמד שם. לאה וייס, ישר כוח על עבודת הקודש הכל כך חשובה הזאת. תודה רבה לך, שרק תמשיכי להצחיק ולשמח. תודה. אמן. תודה רבה. תודה על ההזדמנות. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. תודה רבה לכם שצפיתם מיד אחרינו. שמעון ריקלין מרחבת הבימה. המשך צפייה מענה ולהתראות.